אנחנו ממשיכים את הסדרה שלנו, לימוד על מלחמת גוג, והפעם יחזקאל פרק 39. בפרק הזה יש לנו את הסיום של המלחמה הזאת, תמצית של מה שקרה, שאלוהים ימשוך את גוג ומגוג לארץ ישראל, ושהוא הולך להשמיד אותו על הרי ישראל. בפסוק 7 של פרק 39, אלוהים הודיע שאת שם קודשי הודיע בתוך עמי ישראל, ולא אכל, זה לא המילה, לא אכלל יותר, לא יתמה יותר, ולא אכל את שם קודשי עוד. וידוע גויים כי אני אדוני קדוש ישראל. זאת אומרת, החל מהיום הזה, וכשמדובר על יום, הכוונה היא לתקופה. זה הרי כל המלחמה הזאת, זה תקופה, וכל מה שיבוא לאחר מכן, ובניית בית המקדש, וצר המשיח שיבוא, וכל הדבר הזה זה תקופה. זה תקופה שנקראת יום. אלוהים הולך להודיע דרך כל הדברים האלה, דרך המלחמה הזאת, והניצחון הכביר שיבוא. הוא הולך לגלות את השם שלו לעם ישראל, שנפסיק לחלל את השם של אלוהים. אנחנו היום פוגעים בשם הקדוש של אלוהים כעם, עם כל החטא שיש בארץ, עם המקרי רצח של בעלים שרוצחים את הנשים שלהם, עם כל המיסטיקה, עם כל הזנות, עם כל הטומאה, עם הרבה הרבה דברים שמתרחשים היום בארץ, שזה לא שונה ממה שקורה בארצות המערב. יש הרבה חטא בארץ, וכל הדברים האלה נוגדים את הקריאה שאלוהים שם עלינו כעם, עם הבחירה, להיות עם קדוש, עם נבחר. דרך כל מערכת המלחמות האלה והתקופה הקשה הזאת של אחרית הימים, שאלוהים הולך להעביר אותנו דרך האש, האש הזו נועדה לטהר אותנו, לזקק אותנו, גם לפעול בנו כעם, וגם להעביר מסר לכל האויבים דרך המלחמה הזאת, דרך הניצחון הגדול הזה, העל טבעי, הפלאי הזה שהתרחש, שאלוהים הוא האלוהים האמיתי. פסוק הזה ממשיך ואומר, וידעו הגויים כי אני אדוני קדוש בישראל. אבל לא רק זה, בפרק הזה אנחנו ממשיכים וקוראים שבמשך 7 חודשים יהיה גיוס כללי של העם ויקברו את גוג, זה בפסוק 12. גם הפסוקים מתארים לנו איזה עמק שיבחר, אולי איזה עמק שיפתח בזמן רעידת האדמה הגדולה, ולשם, לתוך העמק הזה, יביאו את כל הגופות של כל המוני מיליוני חיילים שהגיעו כדי להילחם בישראל. ולא רק זה, גם הוא ממשיך ואומר בפסוק 13 שהניצחון הזה הגדול של על גוג, של המלחמה הזאת, יצוין מאותה שנה והלאה ביום. כמו שיש לנו היום יום העצמאות שמציין את הקמת מדינת ישראל, ככה יהיה יום חג, יום ציון לניצחון, לישועה הגדולה הזאת שאלוהים עשה לנו. עוד כתוב לנו שבמשך שנים יבערו אש בחומרי הבערה שיביאו איתם אותם צבאות שהתלוו לגוג. תראו, צבא מודרני של היום כולל הרבה מאוד לוגיסטיקה. צריך להביא את כל הדלק לכל הטנקים ולכל הדברים האלה, זה מחסני דלק עצומים שיצטרכו להביא. פה חזקאל זה מתואר כעץ, העץ של החיצים, של הקשתות, של כל העצים שמתלווים לכלי הנשק של פעם. איך אפשר היה להסביר להם מה זה דלק ומה זה נפט וכל הדברים האלה באותה תקופה? אבל איך שלא יהיה, חומרי הבערה יספיקו למשך 7 שנים. מה עוד אנחנו למדים פה? פסוק 22, ויתעו בית ישראל כי אני אדוני אלוהיהם מן היום ההוא והלאה. אז אם בפסוק 7 קראנו, ואת שם קודשי הודיע בתוך עם ישראל ולא אכל את שם קודשי עוד, זאת אומרת אלוהים הולך להודיע שהוא האלוהים בדרך הניצחון הגדול שלו,
שבאמת הוא קיים, שזה לא רק איזה סיפורי עם שיש לנו בספר התנ״ך של פעם, דברים שהמציאו, שלא באמת היו, ולא באמת אלוהים הוציא אותנו ממצרים, ולא באמת הוא פתח את ים סוף. יש היום המון ציניקנים שלא מתייחסים לתנ״ך כאמת, היסטורית, כדבר אדוני, אלא סיפורי עם, כן? לא, מאותו יום, קודם כל, אנחנו כעם נדע שבאמת אלוהים הוא קיים, ושמהיום ההוא והלאה אנחנו נקבל את אלוהים כאלוהינו. ושוב, כשאני אומר מהיום ההוא, זה אותה תקופה, אלה הם תהליכים שאנחנו עוברים, אנחנו נמצאים בתוכם, והמלחמה הגדולה הזאת עם גוג היא ציון, נקודת ציון בדרך הזאת, נקודה מאוד מאוד חשובה. ופה הוא מפסוק 23 והלאה, הוא מוסיף גם שהגויים ידעו שאנחנו כעם ישראל גלינו מארצנו בגלל החטא שלנו. ובגלל החטא שלנו אלוהים הסתיר את פניו מאיתנו ונתן אותנו ביד אויבינו. זה דבר שאנחנו כעם היום מתקשים להבין, מתקשים לקבל. אנשים שואלים למה הייתה השואה, למה הייתה השואה, ו... גם דתיים, איפה היה אלוהים בשואה, ולמה הוא הרשה שזה יקרה, ואין תשובות. אבל למה אין תשובות? אלוהים נותן את התשובות בצורה הכי ברורה בדברו, ופה זה אחד המקומות, אולי היחיד. יש עוד מקומות. ישעיהו, פרק נ"ט, פסוקים 1 ו-2, אלוהים אומר שם, לא קצרה יד אדוני מלהושיע. עוונותיכם, הם הבדילו ביניכם וביני, החטא שלנו הפריד אותנו מאלוהים ומנע מאלוהים לשמוע אותנו, וגם הושע מדבר על זה. אז שאלוהים הולך למקומו ויחכה שם עד שבצר לנו באחרית הימים שאנחנו נשוב אליו. אלוהים נותן הרבה, שופך הרבה אור ומגלה לנו למה אנחנו עברנו את הדרך הקשה. האמת היא, כבר משה הסביר את זה בפרק בדברים, פרק כ"ח, על הפרק על הברכה והכללה ומה יקרה אם לא נשמע בקול אלוהים, וגם כבר שם הוא אומר שאנחנו נצא לגלות וכל מה שיקרה לנו בגולה. אבל עדיין אלוהים נשאר נאמן להבטחות שלו לאברהם, ליצחק ויעקב, הבריתות, השבועה שהוא נשבע לאברהם. הוא לא שכח, אנחנו עדיין עם הבחירה, והוא מנע לאורך כל הדרך מהגויים להשמיד אותנו. אז הגויים שאמרו, זהו, אלוהים זנח את ישראל, והוא לא רוצה יותר את ישראל, והיו כאלה שאמרו, עכשיו אנחנו עם הבחירה. לא נכון. אכן, אלוהים מעניש אותנו, אלוהים הסתיר פניו מאיתנו, אבל אנחנו עדיין עם הבחירה, והגויים עכשיו ידעו, יבינו, סוף כל סוף, בגלל החטא שלנו, גלינו, ונפלנו בחרב, ובגלל החטא שלנו, אלוהים הסתיר את פניו מאיתנו, אבל גם זה עומד להסתיים. ולכן אלוהים אומר בפסוק 25, בעת ההיא שאני אשיב את שבות יעקב וריחמתי כל בית ישראל וקינאתי לשם קודשי. יבוא הזמן שאלוהים ירחם, שהוא ימשיך וישיב לא רק את אלה שעד היום כבר שבו, אלא כל עם ישראל בסופו של תהליך, אחרי שובו של המשיח, כל עם ישראל ישוב חזרה מהגולה, מהגלות. נכון להיום, חצי מעם ישראל נמצא חזרה בארץ ישראל. כן, אז הוא אומר, בשובבי אותם מן העמים, פסוק 27, וקיבצתי אותם מארצות אויביהם, ונקדשתי בם לעיני הגויים רבים. וידעו כי אני אדוני אלוהים, בהגלותי אותם אל הגויים, וכינסתים אל אדמתם, ולא אותיר עוד מהם שם. כל עם ישראל יקובץ בסופו של תהליך חזרה. ולא אסתיר עוד פני מהם, אשר שפכתי את רוחי על בית ישראל, נאום אדוני אלוהים. השפיכה הזאת של רוח הקודש, בצורה הכי מלאה שלה, תתרחש ממש לקראת סוף התהליך. הפרי, התוצאה של השפיכה הזאת, יבוא לידי ביטוי בסוף התהליך הזה של אותו יום, אותה תקופה שכוללת את גוג ומגוג ואת הקמת בית המקדש, ואחר כך צר המשיח שיבוא, ובסוף ישוע שיורד מן השמיים ומשמיד אותו. על הדברים האלה נדבר בהקשרים אחרים בהמשך, בחסד אלוהים, ככל שייתן לנו את האפשרות ואת הזמן לך. אבל בסוף כל התהליך הזה, כשאלוהים שופך את רוחו
אנחנו רואים, העיניים הרוחניות שלנו נפתחות, אותו עיוורון שהוא שם עלינו בישעיהו פרק ו', שאלוהים שולח את הנביא ואומר, לך תגיד לעם הזה שאתם תראו ולא תדעו. אתם חרשות רוחנית, עיוורון רוחני ולב שמן שלא מסוגל להבין ולשוב בתשובה. הכללה הזאת, העונש הזה, יוסר, העיוורון, החרשות האלה, יוסרו מעלינו. והביטו אליי את אשר דקרו. כתוב לנו בזכריה, פרק 12, פסוק 10. והביטו אליי את אשר דקרו, אלוהים מדבר. אנחנו נזהה ונכיר בזה שישוע המשיח, בן אלוהים חיים, בן דוד, שנשלח לפני 2,000 שנה, הוא המשיח שלנו. אלוהים אומר את זה, והביטו אליי את אשר דקרו. מתי דקרנו את אלוהים? הוא הרי יושב במרומים, מתי דקרנו אותו? וכתוב שאנחנו נספות שם, זכריה פרק י' ב', בהמשך הפסוקים, 11 ועלה, כתוב שיהיה אבל, מספד של כל העם, משפחות, משפחות לבד. זו תהיה החזרה בתשובה האמיתית הנכונה. אבל כל זה קורה ממש בהמשך ואחרי הסוף הזה של מלחמת גוג ומגוג, בסוף התהליך הזה, בסוף אותו יום, אותה תקופה, שבתוכה, בתוך אותו יום, בתוך אותה תקופה, יש את כל הנבואות האלה שמובילות לשובו של ישוע המשיח. אז אחים, אחיות יקרים, יש לנו תקווה טובה. וכשנראה את אותה מעצמה גדולה, את אותה קואליציה של כל העמים, של איראן, והכי גדול, רוסיה, עם כל העוצמה שלה, ויחד עם העמים שסובבים אותנו, בין אם זה טורקיה, לו וסודן והאויבים שהתקבצו עלינו, כשנראה את כל זה מגיע, נדע שבסופו של דבר יש ניצחון שמצפה לנו. אלוהים לא ינטוש אותנו. אז נתעודד עם הידיעה הזאת. אלוהים מגלה לנו לא רק הקשיים שיבואו, אבל גם את הסוף הטוב שמצפה לנו. שאלוהים יברך אתכם. שלום שלום.